Thank you.
שופט, מה, שופט? לא, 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 שופט, מה, מה קורה? מה, כמה זמן? הלאה, אאוט, הלאה! הלאה, שירה, תוציא לסדר, הלאה! הלאה, קדימה, הלאה! הנה מאיה, הנה מאיה! הלאה פעולה, הלאה מקום, הלאה, הלאה! קדימה, קדימה, יריב! לא, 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 לא,
pasando. Back, back, back. הנה, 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 הנ
נו, מי ניגש אליה? לא, לא, לך עם אימא, לא? סגור אותה! Yeah!
שופט, אנחנו יותר עומדים, שופט! זה עדיף מלשבור. שוברים ועומדים. עדיף מלשבור. Yeah.
יאללה, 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 יאלל
ראשונות! ראשונות! היא לוחץ!
להיכנס. הלאה, סנדרה, הלאה, סנדרה! הלאה, ראשונות! הלאה, הלינה, ראשונות, ראשונות, הלאה, סנדרה! תשים לב לריבון! Thank you.
המדינה של אף כדור. הרשמות, רשמות. אף כדור. מי לוחץ? הלאה שלנו, הלאה שלנו!